חנייה היא משאב יקר עבור כולם, אבל כשאתם קבלנים ויזמים של בניין חדש או פרויקט תמה, בשבילכם החנייה היא דיל ברייקר. בלי פתרון חנייה לדיירים, אין פרויקט. סוהו פארק מציגה את מערכות החנייה המתקדמות בישראל, שהופכות כל מטר מרובע למקום חנייה בלחיצת כפתור, מגדילות את רווחיות הפרויקט ומעניקות לדיירים חוויית שימוש נוחה, יעילה ומהירה בכניסה לחניון וביציאה ממנו. טכנולוגיה מתקדמת, עמידה בתקנים מחמירים ומערך שירות יעיל בפריסה ארצית, הם הסיבה שהחברות המובילות בישראל בוחרות לעבוד איתנו. בואו נבנה יחד את פתרון החנייה בפרויקט הבא שלכם. סוהו פארק, חנייה שמורה לטכנולוגיה ושירות.